ברדוגו יעקב, מר ברדוגו, תקשיב. בואו נעשה, לפני הכל, הימור להערב. אני רוצה לשמוע את דעתך המלומדת, ואז נעשה קצת פוליטיקה. קדימה. איך אתה רואה את הדברים הערב? מכבי תל אביב בשיניים. מצחיק, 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 חמוד אתה. הנבחרת, הנבחרת. אחד, אני חושב שאנחנו מנצחים. אני חושב שהאווירה, בניגוד למה שנתפס בארץ, שכאילו אנחנו נגיע למאני טיים ונתקשל, יש שם כלים לנצח, ואני חושב שאנחנו ננצח 2-1. וואלה, אני מאמין גם כן שננצח. אני חושב על שאורוגוואי זה קבוצה שאנחנו יודעים מהבוגרים, מסורתית היא קשה, קשה להפקיע לה. אני רואה את זה 0-0 ופנדלים דרמטי, ואנחנו מנצחים. ראיתי אותה מול ארצות הברית, זו קבוצה בעיניי קודם כל שיחקה יותר טוב מברזיל ששיחקה נגדנו, ראיתי את ברזיל רק במשחק נגדנו, בשום משחק אחר לא ראיתי אותה, אבל ראיתי אותה מול ארצות הברית והם שיחקו כדורגל ממש ממש שמח וחכם, ויהיה קרב הרבה יותר קשה מאשר מול ברזיל. וכאן השאלה, היום מתחיל גמר ליגת העל, אתה אוהד מכבי, במה שנקרא, זורם לך דם צהוב בוורידים, מה תעשה? זה ממש מול, אחד מול השני. קודם כל, אני אהיה באולפן, כי יש לי לתת את... יפה, נכון, סליחה, חמישי היום, נכון? יש לי את חמישי, אז אנחנו נהיה באולפן, וכל הצוות שלנו, כולנו כוססים ציפורניים, אז אני אהיה באולפן עד 10. אני אראה את המחצית, את החלק של המחצית הראשונה, ומיד משם אני נוסע ואגיע לאמצע הרבע השני. ביד אליהו שם. ביד אליהו, בנוקיה, כן. תקשיב, אתה עכבר ספורט רציני, זה יפה, אני אוהב את זה. תגיד. עכשיו אני גמור מהמשחק של מיאמי נגד דנבר. תגיד, צפית המשחק? צפית המשחק? בטח. תגיד, אני אמרתי להדס במבזק ש... אנחנו חוזים בהיסטוריה עם ניקולה יוקיץ' וצריכים פשוט לזכור את הרגעים האלה, כי אנחנו לא ראינו דבר כזה המון שנים. לא ראינו שחקן כזה, לא ראינו דבר כזה. אני מתבלבלת עם ברדוגו, הוא הפרשן הפוליטי או הכתב ספורט ברעיון הזה? ניקולה, בוקר טוב, נתן היום משחק אדיר. מדהים. אבל כמו מול יוקיץ' יש לנו את ג'מי באטלר, וזה סיפור אחר, זאת אומרת, זה הקסם של ה-NBA ממש. למול הרובוטיות של היוקיץ', זו סדרת גמר מרתקת. ממש. אני אומר לך שתהיה על התקופה הזו של בכלל על מיאמי, יהיה איזה דוקו מאוד מרתק. חייב להיות דוקו. שווה, סיפור, שווה, אין ספק. סיפור אדיר. סיפור ענק, ענק, ענק. יאללה, תגיד. אז נגמר המשחק לפני שעה בערך. כן, כן, צפיתי, התעוררתי גם אני. הם החזירו את הביתיות, הדנברים. נכון. אני בעד מיאמי. אני בעד דנבר, אז אנחנו ניפגש במה שנקרא בשביעיות. תגיד, יריב לוין ונתניהו עלו על מסלול התנגשות, אמיתי? אני לא יודע אם הם עלו על מסלול התנגשות, יש פה שתי תפיסות של ה... של נתניהו שרוצה לסיים את האירוע הזה עם הישג ומה שנקרא לקחת את זה לאורך זמן, לבין יריב לוין שמבין טוב מאוד, דרך אגב, ההבנה באמת מתנגשת, כי מה שאומר יריב לוין זה שנשבנו בידי קט בריונים שמכתיבה את, מכתיבה את סדר היום במדינת ישראל, וגם אם יש לך נטיית לב להסכים עם נתניהו שלכאורה יש זמן, ואנחנו יודעים שהייתה תאונה די קשה עם העניין של הרפורמה, והיום ככל שעובר הזמן מתגלה שבעצם הוויכוח הוא לא על הרפורמה אלא על הפלת הממשלה. אז נטיית הלב של ציבור 64 המנדטים הוא ללכת עם מה שאומר יריב לוין ולהראות להם ולא להסכים למה שמקבל כרגע בנימין נתניהו על עצמו, מה שנקרא הסכמות רחבות. אף אחד לא בחר אותו להסכמות רחבות, בחרו אותו לעשות רפורמה. המאבק הזה, המאבק המאוד עקרוני, לדעתי יוכרע לטובת בנימין נתניהו. הוא כן. ילך אל תוך הסכם הפשרה, הסכם ההבנה, וככל שהוא ישכיל לקבל אותו ולתת תקווה לציבור הימני, יש לשרידותה של הממשלה
יכולת יותר גדולה. אני חושב שיריב לוי נמצא כרגע בנקודה שבה הוא צריך, הוא עצמו, לחשב את מסלול, לא רק המסלול האישי, אלא את מסלול נכון. הקואליציה נכון. כולו. אנחנו לא על מסלול התנגשות רק אישי של בין השניים האלה, אנחנו במסלול התנגשות לאיך הממשלה הזאת תהיה. ובוא, צריך להודות, יש אכזבה עצומה מדרך ההתנהלות ומהבריונות שמנווטת כרגע את החברה בישראל. עם כל הכבוד לבני גנץ, שאומר, הוא ירעיד את המדינה ויהיו השלכות, סליחה, מי אתה שאתה תאיים? באמת, אני אומר את זה פה במובן של הרחוב הפוליטי. מי אתה שאתה תאיים בהרעדות? מי אתה, גדי אייזנקוט, שעובד בתוך ארגוני המחאה? גדי אייזנקוט, שנמצא בתוך ארגוני המחאה, היום כבר מתברר שהם לקחו, הנה אני אגיד את המילים המאוד קשות, את הרמטכ"ל המרוקאי, כדי שיקה בציבור המצביעים של הימין. זאת תפיסת העולם של אנשי המחאה שגדי אייזנקוט נמצא בהם, פשוט הופך להיות אידיוט שימושי של הארגונים האלה, גדי אייזנקוט, רמטכ"ל לשעבר בצה"ל. ולעומת זאת בני גנץ, שכל היום רק מאיים ומחרף ומגדף, היכולת של נתניהו להכיל את האירועים האלה ראויה להערכה. לא בטוח שהבייס ה-64 מסכים לו, וגם לא מסכים למה שאריה דרי ושאר החברים יושבים בשקט ומנסים לקלוט את מה שקורה. מישהו יצטרך לנהוג את הרכב הזה גם ברמה של הגאווה הפוליטית, וכרגע זה מאוד חסר לקואליציה הזאת. ברדוגו. זה אדר מילר, כן? נכון? כבר הצגנו אותה, כן. אני כבר מקווה שהוא מכיר את הקול שלי גם. ברדוגו, אנחנו שומעים עכשיו את כל הרעש, אופוזיציה, קואליציה, אני אהיה נציג של האופוזיציה, לא יהיה, הרי כולנו יודעים שבסופו של דבר אין לזה באמת משמעות. הרי לקואליציה לא יהיה רוב גם אם יהיה שני נציגים של הקואליציה. בכל מקרה יהיה להם את הווטו. אנשים מבינים את זה, למה ממשיכים במשחק הזה? מנצלים את זה לניצול פוליטי? קודם כל זה נרטיב ש... שגם יריב מוציא אותו משיקול מאוד מסוים, וגם השמאל מציג אותו, אבל יש לזה משמעות. יש משמעות, עם כל הכבוד, נכון שיריב לוין אומר שאין משמעות לחבר הוועדה וכל מה שקשור לבחירת שופטי העליון, אבל יש גם יש חשיבות עצומה לכל חבר ועדה לגבי מאות התקנים של השופטים מרמת המחוזי ולמטה. והנה אני אומר לך, פרוגרס על פרוגרס על פרוגרס, כפי שיש לקרין אלהרר, כשהיא תיכנס ותשפיע על עשרות שופטים שימונו בשלום, בעבודה, בתחבורה ובעיקר בבתי המשפט, זה יהיה לאורך שנים. אני רק אזכיר את אותו שופט שניסן קורן מינה בירושלים, אותו שופט שמשחרר על ימין ועל שמאל, כי דעותיו המדיניות הם כאלה, את כל מה שקשור בנושא של הערבים יהודים בירושלים, ברח לשמו של השופט הזה, ידע לכם להוציא אותו ולשים אותו. מקבוב? הנה מינוי. לא, קבוב זה בעליון. אני דיברתי, יש הבדל בין העליון לבין השופט בית המשפט המחוזי בירושלים, ויש לזה משמעות עצומה. אז לכן אני לא מקל ראש במינוי חבר ועדה בוועדה לבחירת שופטים בכל מה שקשור ל... נושא שקשור לבתי המשפט למטה, אבל יריב לוין מייחס את המשחק המרכזי לשופט בית המשפט העליון, לשופטי בית המשפט העליון, ולכן לכאורה אין חשיבות. אני לא מקל ראש בשום חבר ועדה, בוועדה לבחירת שופטים, ואני לא מקל ראש במינויים האלה, ולכן הקרב הוא לא כזה ככה לבוא ולהגיד מה זה חשוב. אגב, כן. יקירי, בוא נגיד ממש לסיום, מילה על יאיר לפיד שהפך לנון פקטור, נון אייטום, נון אישיו, אף אחד לא סופר אותו. בני גנץ לקח לו את המחנה, מה שנקרא, ממש מתחת לאף, וכרגע הוא מוסכם על כולם כראש האופוזיציה, גם אם לפיד נושא בתואר. מה קרה שם ללפיד שהוא פשוט נמחק ככה? אני חושב שאצלך אמרתי בפעם הראשונה, שי, שתם עידנו של יאיר לפיד, תם עידן יאיר לפיד, אמרתי את זה אצלך. מה שקרה שם שבסוף, יאיר לפיד הוא לא מוכשר להנהגה, הוא מוכשר לניהול. אי אפשר לקחת ממנו את היכולות
הארגוניות שלו והקבוצה שהוא בנה סביבו כדי להקים מחנה, אבל כולם יודעים שבסוף שמגיעים לבור לשתות ממנו את מה שנקרא את התוספת הייחודית שאתה רוצה לקבל ממנהיג. כשאתה נכנס לחדר, כשאתה נכנס לחדר מול מנהיג של מדינה, מול מנהיג של מערכות, אז אתה רוצה שיהיה שם איזה שעה רוח, אתה רוצה לקבל איזה הדרת מלך, אתה רוצה לקבל איזשהו יכולת של שיחה על ספר, ואתה יודע מה, גם על אירוע ספורט וגם על אירוע אחר. הנה, אני אומר לך, מי שמגיע לשיחות עם יאיר לפיד, מקבל מכונה משומנת, לא, הוא יודע שמי שעומד מולו באמת ובתמים, אין לו שום עומק. חוסר ההשכלה, חוסר היכולת שלך להבין ספר או להבין אירוע, מאוד משמעותי, דרך אגב, גם אצל בני גנץ. רק אצל בני גנץ יש את העניין הצבאי, ושם יש להם, בוא נגיד, אי אפשר לקחת לו את המתקלות, הרבה מאוד שנים בצבא, אז הם יודעים לפחות לדבר על מושג אחד, למרות שהמושג הזה, רבים אחרים שמדברים איתם אסטרטגית, מבינים אחרת. זה מה שקרה לבני גנץ. ובני גנץ בסוף, איך אומרים הילדים בשכונה, הבלוף מתגלה. כשאתה נכנס איתו לשיחה, ואתה רוצה להבין משהו מאוד פשוט, אתה יודע מה, על אירוע, אז אין לך את העומק, ותמיד אני זוכר את הדברים של מי שאתמול ניסו לחלל את זכרו, פרופסור בן ציון נתניהו, שאמר לבנו, שאל אותו בנימין נתניהו, שאמר את זה באחד הרעיונות שלו, הוא שאל את אבא שלו, מה נדרש למנהיג? אז הוא אמר לו, השכלה. זאת אומרת, המילה הזו היא כל כך חשובה, וצר לי להגיד, יאיר לפיד הוא חכם, אולי פוליטית, אבל הוא לא, הוא נטול השכלה. כן. ארגנת לו עם החכם פוליטית, ברדוגו. זו האמת. חכם פוליטית מאוד. כן, כן. מי שהצליח לייצר את קואליציית ממשלת השינוי. אין ספק. הוא שחקן פוליטי בליגה הגבוהה ביותר. צריכים לתת לו את מה ששלו, אבל בוא נגיד ש... אבל אין עומק. אינטלקטואל גדול הוא לא. אני אומר את זה בעדינות, אנחנו אומרים. אפילו לא קטן. בדיוק. אפילו לא קטן. בדיוק. ויש לזה חשיבות. שאני אתן לך דוגמה, אתה יושב עם יולי אדלשטיין אפילו, אתה יודע, הוא מספר לך מפרשת השבוע ועד ספר אחרון שהוא קרא, שיושב עם יאיר לפיד, באמת ובתמים, באמת ובתמים, גרה בשנקין, שותה בקפה תמר, ושיא העומק. רבע לתשע היום, אני אצפה מסך מפוצל, חצי נבחרת, חצי בך מבטיח. אני מתיר לך היום לצפות בשידור החוזר. תודה, תודה יקירי.